השני, רמה שמעון, אתה הדלקת עליו? אני לא כיפה. לא דבר. יש כיפה, יש. סידור, יהודה. סידור? יש מעצור, יש מעצור. נכון, הוא לא יודע ילד מעצור בהרבה. יאללה, תן סיפות, אני רוצה כיפות. תביא נעץ. תן למשה אחד. שים יד אתה. קח מפיק. תרגיל מפיק. איך הכיפות אתה תגיד לי? יש, אבל הוא לא עושה לכל הגבול. יש שם מלא טון, תביא לכל הגבול. מה עוצור עכשיו? אני נקם בך, זה שאת מתביישת בי בחבר שלך. אז מה אם הוא שחור? גזענות משה, היא אשכנזי, חבר שלה, אפילו לא בא להראות לי אותו. אשכנזי לקח? כן. אמא שלך מנסה להיזכר איך קוראים לו מנסה וזה אמרתי לה עודד ירון וואלה אני זה לא אלון אבא דפק יושב עודד ירון אמא, איזה שם אבא דפק לו? אבא דפק לו אלון ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו והגיענו לזמן הזה. הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל הנפלאות שעשית לאבותינו בימים הקדושים בכל 8 ימי חנוכה. הנרות הללו קודש ואין לנו רשות להשתמש בהם. תודות לשמך ושמותיך יזמור שחנוכת הבית האורחן לא שמח שהיבה הגיע אדוני והייתם בשעון נפשי וחייתם מלטבו שמרו לאדוני חסידיו והודו לזכר קודשו כי רגע ופה חיים ברצונו ברב ימים בכי בבוקר עימה ואני אמרתי בשבעים בלימות אדוני אלוהיך ברצונך ירק ובאת להארי אור נסתרת פניך הייתי נבהל אליך אדוני יקרא אל אדוני התחנן בבצע ודנים ויראתי אל שחר יודעוך עפר ויגידו עמיתך שמה אדוני יחנני אדוני עזר לי הפכתם מספדי למחול פתח שקי ותעזרני שמחה למען יזמך כבוד אדוני אלוהים לעולם עודק. מעוזו ישועתי לך נאה לשבח יקרון בתפילתי ושם תודה נזמר לנצחים על דרך בצרה נביה אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. לכל המכבים נספר
חבר.